ילדה יחידה שלי, וככל שהיא מתבגרת אני יותר ויותר אוהבת אותה. אני חושבת שהיא ילדה מאוד מאוד מיוחדת, עם כישרונות מיוחדים, ובקיצור אני מתה עליה. רק שתמשיך ככה ושתגדל, ושתהיה מאושרת ושתצליח ותעשה רק מה שטוב. מזל טוב עד 120, שתשאר לי חברה מדהימה, מתוקה, חכמה, יפה, מצחיקה, נחמדה ועוזרת לכולם. וחכמה. ומצחיקה. חכמה ומזל טוב. מזל טוב שירי, אני מתה עלייך, שיהיה לך אושר, כושר, בריאות ויושר. אושר, בריאות וכושר. הרבה אושר, בריאות וכושר. שיהיה לך מלא אושר והצלחה. ותצליחי באושר. תעברי את כל המתקנים כאן. תמשיך להיות כמו שאת, ובתקרים. תצליחי במבחנים. תמיד תמשיכי להיות ספורטאית נשמה. תמשיכי להיות ספורטאית ממש מדהימה. שתמשיכי להיות כזאת ספורטאית נשמה. ספורטאית מצטיינת, אני מתה עלייך. תמשיכי להיות חברה מדהימה, אני אוהבת אותך. את חברה מדהימה ואני מתה עלייך. ואני אוהבת אותך המון, תישארי כמו שאת ואל תשתני. תמשיכי להיות ילדה מקסימה כמו שאת. תמשיכי להיות ילדה מקסימה ונחמדה. תמשיכי להיות כמו שאת, חברה טובה. ואת ממש חברה מקסימה. חברה מאוד טובה וכמו אחות. ושתמשיכי לחייך כל הזמן ולצחוק ולהצחיק, ותודה על הפיצה. עד 120 שנה. עד 121 ושתהיי מאושרת תמיד. מזל טוב עד 120, שתצליחי בכל. שיהיה לך כל מה שתרצי והצלחה בחיים. שתהיי בריאה ותמשיכי להיות כמו שאת. ותהיי בריאה. ואנחנו אוהבות אותך המון המון המון. ואני אוהבת אותך. מזל טוב, אחלה יום הולדת, מדהים. בהצלחה והרבה הרבה אהבה ונשיקות. שתצליחי בכל דרכייך. את נהדרת, את נפלאה ותמשיכי להיות כמו שאת. רעיון מדהים לבת מצווה. ואני אוהבת אותך וכולנו אוהבים, ושיהיה לך המון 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 מזל טוב. שיהיה לכם המון אושר. אוהבים אתכם. תצליחו בכל מה שתארגנו בחיים שלכם, כמו שהצלחתם היום. שיהיה לה רק טוב ורק כיף בהמשך החיים. וכשמך שתזכי רק לשיר ולחייך. והכי חשוב, שמכאן ואילך יהיה לך רק כיף, ותעשי כל מה שאת חולמת עליו, שיתגשם. המשך הורות מוצלחת והמשך ילדות מאושרת. תגשימי את כל החלומות שלך, או לפחות את הרוב. אני יודעת שאת יכולה. את ילדה חכמה, מוכשרת ומקסימה, ואני אוהבת אותך מאוד. שתהיה מאושרת, ושלשתינו נהיה נורא מאושרות, זה הכי חשוב לי בבריאות. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. תודה שבאתם, היה מאוד כיף, שירי.